שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת פינחס, ומה בפרשתנו? אומר הקדוש ברוך הוא, פינחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנאו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. פינחס ביצע את המעשה המתועב ביותר בעולם. הוא רצח, הוא לקח נשיא ישראל, שחטא והחטיא את הרבים, והעלה אותו על נס, הרים אותו עם חרב. האם מגיע לאדם כזה מתנה? ובכלל, האם מגיע לאדם כזה שלום? האם זו לא טעות? הלא לימדונו רבותינו זיכרונם לברכה, שהקדוש ברוך הוא מעניק לכל אדם שכר מידה כנגד מידה. תעשה טוב, תקבל את הטוב המדויק הזהה והדומה לטוב שעשית. אם כך, מה גרם לקדוש ברוך הוא להעניק לפנחס שעשה מעשה של רצח את הדבר ההפוך ביותר מרצח הלא הוא שלום? אומר לך האלוקים, כשמגיע נשיא שבט מישראל ומחטיא את הרבים, אדם כזה, המתנה שניתן להעניק לו, היא להעלות אותו על המוקד, להעלותו לישיבה של מעלה. כאן מפסיקים את הרוע, כאן מתחילים חיים חדשים, וכאן גם מעניקים לקדוש ברוך הוא שלום עם עם ישראל. כי כאשר השם רואה את הנשיאים חוטאים, הוא כועס על כולם. מגיע פנחס ואומר אלוקים, תבודד, זה רשע, והנה הוא נשלח אליך לשמיים, תשאיר את כל עם ישראל בחיים, וזה באמת מה שעצר את המגפה. לכל אחד בחיים שלנו יש תקופות שישנם דברים רעים יותר ורעים פחות. לפעמים אנחנו גוררים את הדברים הרעים איתנו, ומחכים שפתאום יקרה איזשהו נס וזה ייפסק לבד. אומר לך אלוקים בשום פנים ואופן לא. לפעמים צריכים להפסיק, לפעמים צריכים לחתוך, לעצור את כל מה שהיה עד היום, להתחיל בסרט חדש ולומר, מה שהיה הוא נחלת העבר, מכאן ואילך מתחילים חיים חדשים. להפסיק את הרע, זה המקום שלך וזה ניתן בידיך, כי כאשר ייפסק הרע, יהיה יותר מקום לאור ולאושר להיות בלבך ובסביבתך. מפסיקים את הרע ורואים רק טוב כל הימים. ברכת שבת שלום ומבורך ממני ומכל צוות החיזוק היומי העולמי, האוהב, מעריך, מוקיר, מעריץ ומה לא, וברוכים תהיו.